ראיתי, טל בנין, רונן חרזי, אלון מזרחי. שחקני עבר. שחקנים, שחקנים, אה? יפה. סטראובר. מה זה משנה, שחקנים? כולם שם הכוכבים, לא ראית? אוקיי, תראה להם שהם... היום אני... יש להם מה ללמוד ממך. היום יש להם מה ללמוד. אחד העזבות שלי, הכי גדולות בכדורגל, זה אתה. אני כל הזמן אומר את זה בכל הזדמנות. בכל הזדמנות אני אומר שאתה היית מוכשר, ואפילו לא פחות ממאור. הלאה. מה נשמע לך? בסדר, איך אתה? אני המאמן שלך. אוי, ואבוי. טוב, מי שפותח זה אתה. אתה. די, אוהד, ושטראוברג, ואני ואתה אחר כך נשתנים. ואנחנו יוצאים בשיטת הפתיחה. זה היה מני עם הכדור. בואו ננסה להתקיל אותו. השושן עם הכדור. טוב, עצרנו עם הדים, אתם נפלים להצפח, בואו נקרא לה. שושן, אני! שושן, אל תעשה שנייה. האמת שאם אנחנו נפסיד, זה אמור להיות בושה וחרפה. נפסתי לשירות בתי הסוהר, ויש לידי שחקנים שהם כוכבי עבר של נבחרת ישראל. בכל גיל, עם כל קרס, אנחנו אמורים לנצח. לא, בואה, לא. בואה, טוב, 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 טוב. כאילו חזרתי במנהרת הזמן, שאבא שלי בא לראות אותי, ואני במגרש, ואני מוכיח לו ומראה לו שיהיה מבסוט. אוהד בוזגלו פותח שמאלה, עוקף מימין, זי לוקח את הכדור. אוהד, לדעתי, הוא פספוס אדיר לכדורגל בכלל. אני תמיד אמרתי שאוהד היה כישרון מדהים. ואוהד עם הכדור, ראיתי כאן את כרשה, איזה כישרון, אחת אחת. איפה הולכים לכדור? אני חושב שאם הוא היה מוכן מנטלית, הוא לא היה מתרסק. הוא היה ממשיך להיות שחקן, ואולי עד היום הוא היה משחק. נבחרת ותיקה. הלאה, אוהד, תן לי אחורה. לא, לא, אוהד, לא נשתגע, בוא. בסופו של יום, המנטליות גמרה אותו. יש הרבה רגעים שאני אומר לעצמי, בקלות יכלתי להשתלב ברמות הגבוהות. פותח עם אוהד, אוהד עם הכדור. אוהד! באותו רגע, את יודעת, צביטות כאלה קטנות בלב, שכאילו... זה התפסה, זה כאילו כישרון שלא מומש. של שלוש! חבר'ה, תודה רבה לכולם. תודה רבה. אבו זגלוס, עונה חדשה, מ-15 באפריל, ב-YES קומדי וב-YES VOD.